יזמות או למות עם יוסי דן בכל יום רביעי בשעה 10 בבוקר ברדיו החיים הטובים. בוקר טוב לכל המאזינים, כאן יוסי דן בתוכנית יזמות או למות, והיום אנחנו נדבר על יזמות טכנולוגית חברתית. ואיתי באולפן שתי נשים יקרות, עמרי בורל, שותפה ומייסדת של מינגה, הזירה לעסקים חברתיים. עמרי גם מעצבת המנהל של רלי, אקסלרטור יהודי לסטארט-אפים חברתיים. ועוד איתנו מיקה אזגורי, מייסדת טסקמי, מיזם חברתי עסקי שמייצר חוסן קהילתי כלכלי חדש. מיקה תרחיב על זה בהמשך. אז קודם כל, שלום לכם ותודה שהצטרפתם לתוכנית שלנו. אז לפני שנתחיל, אני רוצה לספר איך שמעתי על האקסלרטור של הרלי, עמרי. אז לפני כמה חודשים עשיתי איזו הרצאה בנושא של הנדסה חברתית באימפקט-אב אצלכם, וככה, כשדיברתי עם יסמין, מישהי שמארגנת את כל האירועים האלה, את כל המיטאפים האלה, אז היא סיפרה לי על אקסלרטור חברתי שאתם מקדמים, וזה היה נשמע לי קצת יוצא דופן. אני לא התעסקתי עם זה בעבר. בעבר הייתי מנטור של אקסלרטור טכנולוגי ב-IBM של אלפאזון, וכל הנושא של יזמות חברתית היה קצת חדש לי. את יודעת, ביזמות טכנולוגית בדרך כלל מדברים על כל מיני טכנולוגיות של ביג דאטה, מובייל, קלאוד, והנושא הזה של יזמות חברתית קצת היה חדש לי, אבל מאוד מעניין ומאוד עשייה ממש מבורכת, כי בעצם מקדמים מיזמים כדי לעזור לאנשים, לעזור לקהילה, למרות שתכף את ספרי לנו על זה, איך זה מתקשר ליזמות עסקית. אבל בואי, אני רוצה להתחיל ככה שתספרי לנו קצת מהי יזמות טכנולוגית חברתית ואיך היא שונה בעצם מיזמות טכנולוגית רגילה. טוב, אז א', תודה שהזמנת אותנו, אנחנו שמחות להיות פה כרגע. בעצם התחום עצמו נקרא social tech, והוא באמת מאוד מאוד לא מוכר עדיין בארץ, אבל המטרה שכשככה מסבירים את זה, זה נשמע כמעט טריוויאלי. הרי ישראל כל כך ידועה ביכולות הטכנולוגיות, בחדשנות, בפיתוח, ביצירתיות, בגמישות היזמית הישראלית, שבעצם הפכה את ישראל להאב השני בגודלו, אחרי הסיליקון ואלי של יזמות טכנולוגית. ומעבר לזה, היכולות של טכנולוגיה לקחת פתרון, ובעצם לייצר לו סקיילביליות, לייצר לו יכולת להנגיש פתרון מסוים לאוכלוסייה מאוד מאוד רחבה, הופכת את העולם הטכנולוגי לקנדידט מצוין בשביל לשפר את הפתרונות החברתיים שאנחנו היום, מה לעשות, הם לא מספיקים, הבעיות החברתיות רק הולכות וצומחות ומעמיקות, ובעצם המטרה היא לרתום את יכולות הטכנולוגיה לטובת פתרון אפקטיבי יותר של סוגיות חברתיות. מעולה, אוקיי. אז בעצם, בואי תספרי לנו קצת על הרלי, אקסלרטור של הרלי, מה אתם עושים שם בהקשר הזה? אז האקסלרטור של הרלי בעצם בא להרים את הדגל הזה של סושיאל טק בארץ, ולהגיד, חבר'ה, זה לא צריך להיות רק עסקי או רק חברתי, אלא בעצם אנחנו יכולים לקחת את הטוב משני העולמות, ולייצר באמת סטארט-אפים, שהם סטארט-אפים לכל דבר, הם עושים שימוש יצירתי בטכנולוגיות שונות, יש אצלנו בעיקר אפליקציות מובייל, אבל יש גם דברים שהם בעולם הפוד-טק, אנחנו באמת מנסים להגיע לתחומים שונים שהיום הם לא מטופלים מספיק, והסוגיות החברתיות בתחומים האלה, אם זה נושא של תזונה בריאה ומניעה של השמנת יתר בילדים, אם זה נושא של מבוגרים, שזה היום שוק שצומח, אנשים חיים יותר, זקוקים להרבה מאוד פתרונות חדשים, וזה משהו שמשותף לא רק זה באמת לא רק בישראל, אלא משותף לכל העולם המערבי, לפעמים בכלל גלובלי. וכאן אנחנו באמת רואים את היכולת של טכנולוגיות לעשות מהפך, לעשות שינוי. מה שאנחנו עושים באקסלרטור זה בעצם מקבלים סטארט-אפים טכנולוגיים חברתיים שיש להם איזשהו אימפקט שהם שואפים לייצר על סוגיה חברתית מסוימת, לוקחים אותם בשלב יחסית מוקדם, תוכנית מאוד אינטנסיבית של 4 חודשים, שמטרתה בעצם לאפשר להם לקפוץ הלאה לשלב הבא ולגייס את הכסף. מעניין. אז את יכולה לתת דוגמאות של מיזמים שנמצאים אצלכם, שאתם עוזרים להם לקדם אותם?
אז אני אתחיל דווקא מדוגמה של סטארט-אפ שהיה במחזור הקודם, שנקרא E2C, Easy to Connect, והם פיתחו מערכות הפעלה שונות למבוגרים. הם התחילו עם סמארטפון מיוחד למבוגרים, עברו לטאבלט, היום הם עובדים על שעון חכם, והם בעצם פיתחו משהו שבמקום שהמבוגרים ככה ירגישו שהם נאבדים בתוך עודף המידע והדברים קופצים להם וזה... משהו שהוא הרבה הרבה יותר מותאם לצרכים שלהם, ובעצם מאפשר להם להשתמש בטכנולוגיה בשביל להיות חלק מהעולם הזה, לייצר את הקשר עם המשפחה שלהם. ו-E2C כשהם הגיעו אלינו, הם כבר היו סטארט-אפים מכירות יפות בארץ, והם בדיוק השתמשו בנו בעצם בשביל לעשות את קפיצת המדרגה שלהם לארצות הברית. והיום הם עובדים שם בעיקר. אוקיי, מעולה. אז כשאני הייתי... באקסלרטור שאני הייתי בו, אקסלרטור הטכנולוגי, אז תמיד היינו צריכים לראות את המיזמים שרוצים להצטרף לאקסלרטור שלנו, לראות איזו תוכנית עסקית כדי לראות מאיפה תבוא שורת הרווח בסופו של דבר. אז כשאנחנו אומרים מיזם טכנולוגי חברתי, אז זה בעצם משהו שהוא גם עסקי, נכון? זה לא משהו שהוא רק תרומה לקהילה, ובזה זה נסגר. בנוסף, לזה שהוא תורם לחברה ולקהילה שאנחנו נמצאים בה, אז יש בסופו של דבר גם איזה ערך עסקי שהוא מביא למי שמשקיע במיזמים האלה, נכון? לחלוטין, אלה מיזמים שבעצם המורכבות שהם מתמודדים איתה לעומת סטארט-אפים אחרים, שזה גם ככה מאוד קשה ומורכב, הם עובדים עוד יותר קשה, כי יש להם בעצם שתי שורות רווח, גם הכלכלית וגם החברתית, אבל זה סטארט-אפ לכל דבר, יש להם שאיפות לייצר רווחים מאוד גדולים לעצמם ולמשקיעים, ואין כאן בכלל ויתור בעניין הזה. החברתיות לא מורידה מהעסקיות של העניין. כן, מעניין. אז בעצם איזה סוג של עזרה אתם נותנים לאותם מיזמים שמגיעים לאקסלרטור שלכם? אז הסטארט-אפים שנכנסים בעצם מקבלים א', מרחב עבודה משותף, באמת בהאב תל אביב. הם מקבלים סדנאות תוכן במגוון מאוד גדול של תחומים. יש לנו מעגל מומחים של כ-100 מומחי תוכן, שוב, מכל העולמות הרלוונטיים, שבאים, יושבים איתם, מקבלים מנטורים מהתעשייה. הרבה מאוד חיבורים וקשרים, אנחנו מייצרים אירועים שמאפשרים להם בעצם ככה בצורה יותר מבוקרת וחיובית להתחיל ולתת חשיפה למיזם שלהם, עד לרמה של ממש פגישות עם משקיעים, ובעצם אם נדרש גם פתיחת שווקים בחול, באירופה, בארצות הברית, ואנחנו באמת עובדים מאוד מאוד קשה כדי לחזק כל הזמן את הרשת שלנו ואת שיתופי הפעולה, כדי לייצר להם הזדמנויות כמה שיותר גדולות. כן, אלה בהחלט דברים שיכולים לעזור למיזמים. טוב, בואו נצא להפסקה קצרה של שיר, ואחר כך נחזור. אנחנו נשמע עכשיו את Coldplay, A Sky Full of Stars. רואי בבקשה. Sky full of stars.
אז אתם שוב כאן איתנו עם יוסי דן בתוכנית יזמות עולמות, ואיתנו עמרי בורל ומיקה זגורי. אז מיקה, את רוצה לספר לנו קצת על המיזם שלך, מהו ואיך הגעת אליו? כן, בטח, בשמחה. המיזם שלנו קוראים לו טסקמי. טסקמי בעצם המטרה שלו לחבר בין אנשים בקהילה שהם עמוסים במטלות יומיומיות, במסגרת הבית, המשפחה, לבין אנשים שמעוננים בהכנסה נוספת, הכל במסגרת הקהילה. אנחנו למעשה, המיזם התחיל לפני שנתיים וחצי בערך, הייתי מה שנקרא בין עבודות, הם חד-הורית, מובטלת, והייתי צריכה לייצר הכנסה מהירה. ומה שעלה לראש, מה אני יודעת לעשות? מה אני יודעת לעשות? שהוא מכניס כסף ומהר. כן. ומזומן, כמובן. כן. אז פשוט שיגרתי להורים בגן של הילד שלי, ואמרתי, אוקיי, מה אתם צריכים? במה אתם צריכים עזרה? אתם צריכים להוציא את הכלב, אתם צריכים לקיון הבית, סידור ארונות, שליחות לדואר, כל מה שאתם צריכים בו עזרה. כן, בלהוציא את הכלב אני יכול להיות לקוח שלך כבר. בשמחה, אתה כבר מוזמן. תכף אנחנו נספר גם על הפיילוט, אז, כן. אז גם שם בעצם אנחנו מביאים את כל הסוגי מטלות האלה ככה לידי ביטוי. והתגובות היו מהממות, כי בעצם מה ש... זה פגש גם את הצורך שלי, עם הצורך של ההורים, המשפחות בגן, מישהי שהיא מוכרת, ידועה להם, מימנה עליהם, זה משרה ביטחון, ואפשר להגיד שהיום למחורת כבר התחלתי לעבוד בטסק מהראשון, וכשחשבתי על זה אמרתי, אוקיי, יש פה משהו, אנשים מרגישים מאוד נוח, מאוד בטוח, לשגר את המשימות שלהם, לאנשים שהם מכירים מתוך הקהילה, ויש רצון באמת להירתם ולעזור. ומפה בעצם נולד הרעיון. אוקיי, אז איך הרעיון מבחינה טכנולוגית עובד? את יכולה לספר על זה קצת? בהחלט. יש לנו, אנחנו עכשיו נכנסנו לפיילוט. האתר שלנו ממש היום לדעתי כבר יעלה לאוויר. האתר ראשוני, פלטפורמה ראשונית. כן, מגיע לנו מזל טוב. עוד שלב. ובמסגרת האתר, מישהו יש או מבקש עזרה בביצוע משימה מסוימת, יכול להתחבר עם מישהו שמעוניין בהכנסה נוספת. בין אם זה במסגרת משק הבית, בישול, גננות קלה, שליחויות קטנות במסגרת השכונה, קהילה, העיר. ועל הפלטפורמה הזו הם מתחברים, אחד שם משימה, השני בעצם available למשימה. וברגע שהמשימה מושלמת, אז מועבר תשלום ביניהם. אוקיי, אנחנו נעלה לדף הפייסבוק שלנו אחר כך את הקישור, כדי שאנשים יוכלו להתחבר לשירות הזה. כן, השירות שלנו כרגע הוא בהרצליה. אנחנו התחלנו את הפיילוט. הפיילוט יהיה בשכונת אשרמן ובשכונת שביב בהרצליה. שם למעשה אנחנו קהילות שהן קרובות אחת לשנייה. יש להם גם שירותים קהילתיים משותפים, הילדים בבתי ספר, גנים, מתנס משותף, קרבה גיאוגרפית שהיא חשובה, כי חלק מהרעיון הוא באמת אנשים שרוצים או מעוניינים בהכנסה נוספת, רוצים מה שאנחנו רוצים להנגיש להם את ההכנסה הנוספת. אנחנו רוצים שזה יהיה קרוב, שאולי צריכו לנסוע, לבזבז זמן או כסף על רק ההתארגנות לפני המשימה, מצד אחד. מצד שני, אלה שמבקשים את העזרה רוצים גם מישהו שהוא קרוב, מוכר, מימן, פנים מוכרות, זו הסיבה שהחלטנו לחבר קהילות שהן קרובות אחת לשנייה. אוקיי. מאוד מעניין. רעיון יפה ומעניין. אז איך בעצם הגעתם לאקסלרטור של רלי? האמת היא שזה התחיל מההיכרות שלי עם מינגה. אוקיי. כן. כן. אני השתתפתי בחממה של ויצו. ושם הכרתי את ויקי בר בר ממינגה. וכל פעם נחשפתי לעוד פעילות של ההאב. דרך מינגה. כן. השלב הבא היה להיחשף לבוסט, ואחריו, ואז ככה זה עלה כרעיון פלואידי. זה קרה דרך אגב מאוד מהר עבורי, לא חשבתי שככה דברים התקדמו, וגם היום אני עדיין במקום של וואלה, אנחנו כבר פה. ואחרי הבוסט עלה הרעיון באמת של האקסלרטור, לקבל כלים, לקבל חשיפה, ומה באמת את מקבלת מהאקסלרטור? ככה מהדברים שהזכירה עומרי קודם? יש שני דברים מאוד חשובים שאנחנו מקבלים. הדבר הראשון זה באמת מה צריך לעשות כדי שהדבר הזה יתקיים. ויתקיים באמת. זאת אומרת,
אני התחלתי בזמנו, כשאני שגרתי את המייל להורים, זה היה לפני כמעט 3 שנים. ומאז שום דבר למעשה לא קרה. ומרגע שנכנסתי לאקסלרייטור, אז דברים מתחילים לתפוס תאוצה. קודם כל יש חיבור למנטור, יש תכנים שמיועדים כדי לפתח את זה, לדרך שבה אנחנו מציגים את המיזם, הדרך שבה אנחנו בונים אותו. זה מצד אחד. מצד שני, חשיפה. חשיפה לאנשים שהם מהתחום, שמדברים בשפה הזו, בשפה החברתית, שזה לא טריוויאלי, כי הרבה פעמים אתה מדבר על רעיון שאנשים נורא מתלהבים, אבל משאירים את זה כנישה כזו. פתאום יש מישהו שיש לו שפה משותפת איתך. זה מאוד חשוב. וחשיפה. מעניין. אז את יכולה לספר לנו קצת על המודל העסקי? זאת אומרת, בסופו של דבר אנחנו דיברנו קודם על זה שהיזמויות באקסלרטור של הרלי הן יזמויות טכנולוגיות חברתיות שבסופו של דבר מביאות ערך עסקי גם למי שהשקיע בחברות האלה. אז את יכולה לספר לנו ככה בכמה מילים מה הערך העסקי בעצם שאתם מביאים למשקיעים שלכם? קודם כל אנחנו מביאים ערך חברתי. כן, זה ברור וזה מאוד מאוד חשוב. זה כן, שם הכל התחיל. הערך העסקי בעצם על כל משימה שמתבצעת בין אסקר לטאסקר, בין מבקש העזרה לנותן העזרה, אנחנו בעצם גובים עמלה שהיא על האינטראקציה הזו. כשחלק מהמודל העסקי גם מדבר על להחזיר לקהילה מתוך המקום הזה. אוקיי. ואיפה אתם נמצאים היום מבחינת הפיתוח, מבחינת המיזם עצמו? היום יש לנו את, כמו שאמרת, אנחנו בפיילוט, יש לנו אתר בסיסי, ראשוני, ואנחנו בסיום הפיילוט, אנחנו כמובן נקבל משוב מהמשתתפים, המשתתפים מעורבים ברמת באמת לתת פידבק שהוא מאוד עמוק, וככה ייתן לנו תמונה מאוד טובה על מה עבר עליהם במסגרת הזו. ולאחריו אנחנו נמשיך ונפתח. אז הפיילוט אמרת מתחיל בהרצליה, ואחר כך אתם הולכים... נכון. ויש לכם גם תוכניות לפרוץ לשוק הבינלאומי? בהחלט. אנחנו חושבים שהמודל הקהילתי הוא מודל שהוא נכון בעיקר לזמנים שאנחנו נמצאים בהם. כי במודל הקהילתי יש משהו שמשרה ביטחון על האנשים, מיימנות של מי שנכנס אליך הביתה, ויש רצון לחזור לשבט המוכר והידוע, מה שקצת התעדה ונעלם. אם פעם אנשים היו יושבים בבית עם דלת פתוחה, היום זה כבר לא קורה. היום אתה לא בכך מכיר את השכנים שלך, לטוב ולרע. אתה לא יודע אם הם צריכים עזרה, או אתה לא יודע אם אתה יכול להיעזר בהם. ולכן אני חושבת שהמודל הזה הוא נכון ברמה האנושית, ולכן הוא גם נכון ברמה הגלובלית. יפה, מעניין מאוד. טוב, אז בואו נצא להפסקה של שיר, ואחר כך נחזור. אנחנו הולכים לשמוע את לורד טים. רואי, בבקשה. Wait till you're enough. Wait till you're enough. We've not yet lost all our graces. The hounds will stay in chains. Look upon your greatness as you'll send the call out, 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 send the call out. Tell So all the cups come
שוב שלום לכן, כאן יוסי דן ברדיו החיים הטובים בתוכנית יזמות עולמות, ואני רוצה להמשיך איתך עמרי. בואי תספרי לנו קצת מה ההבדל בין האקסלרטור של הרלי לאקסלרטורים אחרים. אז כמובן שהנושא של האימפקט החברתי, בהיותו חלק מאוד משמעותי מהעשייה של כל אחד מהמיזמים, זה חלק מהליבה של כל אחד מהמיזמים שמתקבלים, זה משהו שבאמת לא, אנחנו לא רגילים לראות אותו בשטח, ובהרבה אקסלרטורים אחרים הדגש הוא כמובן על פיתוח מוצר טכנולוגי שיש לו פוטנציאל כלכלי משמעותי, אבל לאו דווקא שמנסה לייצר איזשהו שינוי חברתי מסוים. מעבר לזה, האקסלרטור עצמו נשען על שותפות מאוד מאוד מעמיקה ומשמעותית בעינינו עם תאגידים, עם קורפורטס, שבעצם מאוד, ככה גילינו, מאוד רוצים, מאוד חשוב להם באמת לקחת ולהשתמש בידע ובניסיון ובמשאבים שקיימים להם כתאגיד גדול, תכף אני אתן דוגמה, גם לטובת דברים אחרים. ודווקא במובן הזה, בגלל שאנחנו באמת לא מדברים רק את השפה החברתית, אלא מדובר כאן על סטארט-אפים שיכולים לצמוח ולהיות השקעה פוטנציאלית עבור התאגדים האלה, יכולים להתחבר לעשייה העסקית הרגילה שלהם, ובעצם זו גם הזדמנות לפיתוח עסקי עבורם. ובאמת לאומיטק הם שותפים שלנו במסלול שבו טאסק מי, המיזם שמיקה מובילה, לאומיטק הם שותפים שלנו, הם בעצם מגיעים לפגישות, פותחים הזדמנויות, מחברים את היזמים למשקיעים, ואפילו יש אחד מהמיזמים שהם כרגע שוקלים ממש להיכנס איתו לאיזושהי עבודה ולבחון פיילוט בנושא. תנובה כבר איתנו מאז המחזור הראשון, תומכת במסלול שבעצם מנסה לעודד סטארט-אפים לפתח חדשנות בעולם המזון בשביל לאפשר לאנשים תזונה בריאה יותר. כן, אני יכול להגיד לך שכשאני עסקתי בפיתוח עסקי, אז אחד הדברים הכי חשובים, אולי הערך הכי גדול שאנו מביאים למיזמים שהיו באקסלרטור שלנו, זה באמת לחבר אותם לכל מיני חברות, אם זה להריץ פיילוט, וזו לא משימה פשוטה בכלל לפתוח דלתות למיזמים בתאגידים גדולים כאלה, כי אף אחד לא רוצה שיתעסקו לו עם הדאטה, עם כל הנתונים, שלא יפילו איזה משהו בשרתים שם. ובכלל, המידע הזה הוא מידע שהוא מאוד מאוד רגיש בדרך כלל ללקוחות. אז אחד המשימות שהיו לנו בתור אנשי פיתוח עסקי, זה באמת לעשות החיבור הזה בין המיזמים לתאגידים הגדולים האלה. להוציא כמה רפרנסס טובים כדי שאחר כך יהיה אפשר למנף את זה ולהגיע ללקוחות נוספים בתעשייה שאותו מיזם פועל בה. כן, אז אני מאוד מתחברת לדברים שאתה אומר. גם אנחנו ככה חששנו בהתחלה וגילינו שלא רק שהם מוכנים באמת לפתוח את הדלת, הם גם מעורבים ברמת אנשים מאוד בכירים. בתנובה אנחנו עובדים צמוד עם ענת גרוס שון, סמנכ"לית השיווק, ונוגה שוורץ, מנהלת תחום הבריאות, והם מערבים את הפיתוח העסקי ואת המדען הראשי, ונותנים נגישות לבדיקות במעבדות שלהם ליזמים, שזה באמת דברים שגם העלות שלהם היא גבוהה, וגם הידע שיש לאנשי תנובה בעולמות האלה, באמת חוסך להם המון המון זמן וטעויות. ובמובן הזה, בטח ובטח סטארט-אפים שהם גם עם האלמנט החברתי, הרבה פעמים
זה המקום שבו הם, אני אגיד רגע, החברתי, שתמיד נראה ככה יותר מסכן, אך החורג, טוב, כן, אם זה חברתי, כן. זה אולי גם הכסף? לא כל כך עסקי. שאו מי דמני. אז זה היתרון של ה... של ה... כן. של ה... כי כולם רוצים להירתם. כאילו, מי לא רוצה לעזור לטפל בסוגיה של השמנת יתר בילדים? מי לא רוצה לקדם באמת חוסן קהילתי הרבה הרבה יותר חזק בשביל שהחיים של כולנו יהיו יותר טובים? עכשיו, זה כן. נשמע ככה קצת קיצ'י, ואפשר באמת להתייחס לזה נורא בציניות, וכולנו מכירים את, ה... נכון. וגם אנחנו כבר רגילים להיות מאוד מאוד צינים, אגב, במיוחד כלפי התאגידים, ובאמת מה שאנחנו גילינו זה אנשים מאוד מחויבים, מאוד מאוד רוצים לעזור ומוכנים להשקיע בזה המון. ובמובן הזה אני חושבת שזה באמת מנגיש ליזמים הזדמנויות מאוד משמעותיות. אוקיי, מעולה. אז זה דבר אחד שמאוד חשוב ליזמים, אנחנו יודעים. ועוד דבר שמאוד חשוב למיזמים שמצטרפים לאקסלרטור זה גיוס משקיעים. אז איך בעצם המיזמים הטכנולוגיים החברתיים האלה אמורים למשוך משקיעים? כי אני לא יודע איך משקיעים תופסים משהו שהוא חברתי, זה נשמע כאילו מוריד להם בשורת רווח, כי זה משהו שיש לו ערך חברתי, אבל נכון. אני מניח שאותם מיזמים, כמו שאת דיברת עליהם מיקה קודם, בסופו של דבר זה מיזם שאמור להביא רווח למשקיעים. אז איך באמת okay. אתם עוזרים לחבר למשקיעים, ומה המשקיעים רואים מזה בסופו של דבר? אז באמת יש איזושהי סטיגמה או באמת חוסר הבנה, ולכולנו ככה כשאומרים את המילה חברתי, זה באמת אוטומטית מתחבר לנו עם פחות רווחי, פוטנציאל כלכלי ככה פחות רציני. וחלק מהמשימה שלנו זה באמת... להעלות את המודעות לזה שזה לא הכרחי. להפך, יש מיזמים שדווקא בגלל שהם גם מייצרים רווח חברתי, הרווח הכספי שלהם אפילו יכול להיות גדול יותר, בטח ובטח מבחינת המודלים העסקיים שהסטארט-אפים האלה מפתחים, זה משהו שהוא ממנף, החברתי ממנף את העסקי ולהפך, וזה בטח לא משהו שמתנגש ומוריד מהרווח. אבל זו עבודה ככה של מודעות שאנחנו צריכים לעשות ומנסים לעשות בקרב... המשקיעים גם בארץ וגם בעולם. מעבר לזה, אנחנו באמת, יש חוסר מאוד מאוד גדול היום בארץ במשקיעים שמבינים את העולם הזה, שמחפשים את שורת הרווח הכפולה, שיודעים ככה איך להסתכל ולעזור לסטארט-אפים לבסס את עצמם בצורה כלכלית מעבר לרצון החברתי, כי בסופו של דבר, let's face it, כן. אם אין כאן תשתית עסקית, רצינית, אם הסטארט-אפ לא משקיעים. יצליח ברמה העסקית, אז לא יהיה סטארט-אפ. אז עם נכון. כל הכוונות הטובות, זה לא כל כך, זה לא כל כך ישנה. ולכן גם אנחנו באקסלרטור שמים דגש מאוד מאוד חזק על קודם כל, תהיו סטארט-אפים, תעמדו בסטנדרט של התעשייה, אל תהיו נחותים ואל תוותרו לעצמכם בגלל החלק החברתי. החלק החברתי במובן הזה הוא ערך מוסף למשקיעים. עכשיו, בארץ כבר קיימות כמה וכמה קרנות בעולם הזה. הראשונה הייתה Impact First, שמובילה ססיל בליליוס, ובאמת היום Impact First היא שותפה בפיטנגו, קרן הון סיכון אולי הכי גדולה בארץ. כן. מה שבאמת מאפשר לדבר הזה להתחיל ולהיות לא הבן החורג הצדדי ככה של התעשייה, אלא ממש חלק מהתעשייה. והדבר הזה רק הולך וצומח. אנחנו באמת רואים יותר ויותר אנג'לים שמתחילים להשקיע בעולמות האלה, יותר ויותר משקיעים וקרנות שמתחילות ככה לקום בתחום הזה. אין ספק שזה עוד רחוק מלהיות איפשהו קרוב למספרים של הסטארט-אפים הטכנולוגיים שכולנו מכירים, אבל כמו שלפני 3 שנים אף אחד לא ממש שמע על פינטק, אז אין לנו ספק שבשנים הקרובות יתחילו לשמוע יותר ויותר על העולם של הסושיאל טק, וחובת ההוכחה עלינו, עלינו ועל הסטארט-אפיסטים שצריכים בסופו של דבר להביא קבלות. את דיברת קודם על משקיעים ועל שורת רווח שלהם בסופו של דבר, שזה צריך להיות, המיזם צריך להיות משהו עסקי כדי שבסופו של דבר יביא להם ערך לכספים שמשקיעים. אז דיברנו על חברתי גם, ואני חושב שבאיזשהו מקום הנושא של חברתי יכול לתת להם גם איזה ערך תדמיתי, שאותו קרן הון סיכון, אותו אנג'ל, מעבר לזה שהוא מחפש את המיזמים האלה שהוא יוכל להרוויח עליהם בסופו של דבר, הוא גם משקיע בכל מיני מיזמים
שהם תורמים לקהילה, ואני חושב שזה משהו שיכול לתרום לתדמית. במקום לתרום, למשל, יש כל מיני גופים שתורמים לעמותות או לגופים כאלו אחרים, ללא מטרות רווח. אז העניין הזה של באמת להשקיע בחברות שהן חברות חברתיות או טכנולוגיות חברתיות, באמת יכול לתרום לתדמית שלהם. לחלוטין, אני חושבת שמעבר לזה באמת לא שלתרום כסף זה דבר רע, או חס וחלילה, אבל ברגע שהדברים האלה מחוברים לליבה העסקית של הארגון, או אם זו קרן הון סיכון, לקחת את הידע הגדול שיש להם, ודרכו בעצם לעשות את התרומה החברתית שלהם, אז האימפקט של זה כשלעצמו יהיה הרבה יותר גדול, זה דבר אחד. והדבר השני, אני חושבת שבאמת זה משהו שהופך גם בעולם להיות, א', המודעות לדבר הזה גדלה, וב', אם פעם היינו בעולם שהוא עולם של הפרדות, יש את החברתי, יש את העסקי, זה ממש שני עולמות שונים לחלוטין, אנחנו רואים היום שיש טשטוש בגבולות, ובעיניי זה דבר מבורך. אנחנו מגיעים אלינו הרבה מאוד אנשים שהיו בארגונים עסקיים, והם ככה מגיעים ואומרים, בסופו של דבר, בסוף לא בא לי ללכת לעבודה. אני מחפש משהו שאני ארגיש שאני עושה משהו שהוא משמעותי. שיהיה לי טוב לקום בבוקר בשבילו. ומהצד השני, אנשים שבאים מהעולם החברתי ואומרים, כאילו, אני כבר לא רואה את הטוב, כי אני כל כך שחוק, כל כך, הכל כל כך קשה, אין משאבים, נורא נורא קשה באמת לממש את הפרויקטים. ובמובן הזה, אני חושבת שבכלל כל מה שמדבר את תפיסת שורת הרווח הכפולה, אנחנו עושים, מייצרים ערך עסקי וערך חברתי ביחד, באותה נשימה, לא צריך להפריד ביניהם, הם לא חייבים להתנגש. אפשר באמת למצוא את הדרך שבה עשייה עסקית כבר מקדמת את אותה אג'נדה חברתית. עכשיו שאנחנו מדברים על הדברים האלה, ואנחנו מדברים על עניין של השקעות, אני טועה קצת מאיפה יותר קל, או פחות קשה, לא נגיד קל, אבל פחות קשה לגייס כספים מכל מיני יזמויות שהן חברתיות עסקיות, זאת אומרת לגייס כסף ממשקיעים ומאנג'לים, או אם זה רק חברתי, אז לגייס כספים מכל מיני גופים ציבוריים. זה מעניין אותי לדעת. זו שאלה מאוד מעניינת. אני במקור, ככה כבר הרחוק שלי קצת מגיעה הרבה מהעולם החברתי, ואחת הבעיות הכי חזקות, בעיקר בישראל, שיש לנו מגזר שלישי, מגזר חברתי מאוד מאוד גדול, זה שבכל תחום יש לנו כמה וכמה עמותות, או כמה ארגונים שמטפלים באותו נושא. כל אחת עושה קצת אחרת. בסופו של דבר, מספר הקרנות או המענקים שעומדים לרשות התחום הזה, זה סכום כסף מוגבל. ומה שקורה לצערי, זה שאותם ארגונים, שכל אחד מהם עושה דבר חשוב וראוי, נלחמים ומתחרים אחד בשני על נתח מיוגת התקציב. והיתרון האדיר של לפנות לעולם, למגזר העסקי, זה שהתקציבים שם הרבה יותר גדולים, והם כמעט אינסופיים. כן. כי אם אני אפתח מוצר או שירות שהוא בעל ערך משמעותי, אני אוכל להגדיל את נתח השוק שלי לא על חשבון אף אחד אחר, אלא כן. באמת לייצר ערך שמגדיל את העוגה לכולם. אז בעניין הזה אני רוצה לשאול אותך, מיקה. קודם כל, אולי תספרי לנו קצת ככה, מה התפקיד שלך, מעבר לזה שאת יזמת את המיזם שלך, מה את עושה במסגרת המיזם, מה התפקיד שלך, אולי קצת תספרי לנו על אנשים אחרים שמעורבים במיזם הזה, והייתי רוצה גם לשמוע מהנקודת מבט שלך, איך בעצם, למי את פונה, ואיך את בעצם מגייסת את אותם המשקיעים למיזם שלכם. קודם כל, המיזם שלי הוא שלנו, הוא של זיו שמר, שהוא השותף היקר שלי ושלי. אנחנו עדיין לא הגענו למקום של להיחשף למשקיעים בצורה ממוקדת. זאת אומרת, לבוא ולהגיד, הגענו לפגישה לטובת העניין. אנחנו כן נחשפים ברמת הרעיון, ברמת הצרכים שלנו. במסגרת האקסלרטור גם יש לנו מנטור שמלווה אותנו, אורי ירדן, שיש לנו אדוויזר בורד ממש של אנשים טובים, שהתחום החברתי והעסקי קרוב לליבם וחשוב להם. שיכולים לתרום מעבר לכסף.
שכן, לגמרי, זו בדיוק הנקודה. זאת אומרת, לקדם את הרעיון, כי הכל התחיל הרי מאיזשהו רעיון גולמי, למקום שבאמת אפשר לעשות ממנו מיזם שהוא כמו שעומרי אמרה, שיש לו שתי שורות רווח. אחת חברתית ואחת עסקית. וזה תהליך, וזו דרך. ואנחנו שם, אנחנו בדרך. כן, אז דרך אגב, יש גם גופים ציבוריים שאפשר לפנות אליהם בניסיון לגייס השקעות למיזמים טכנולוגיים חברתיים, או שזה בדרך כלל בא רק מהעולם העסקי? קודם כל כן. אני אתן לך דוגמה, החברה למתנסים והמתנס כן. האזורי של האזור שבו אנחנו מקיימים את הפיילוט, הביע, קודם כל מאוד שמח על הרעיון ומאוד הלאיב אותו. שוב, מאותו מקום שהמיזם פוגש שתי מגמות. המגמה הראשונה זו מגמה של אנשים שמאוד, היום אנשים רוצים לעזור, לתרום לחברה, לתרום לקהילה שבה הם נמצאים, ואנחנו רואים את ההתגייסות הקהילתית בהרבה אופנים ברשתות החברתיות. מצד שני, זה פוגש מגמה של אנשים שצריכים את העזרה, וכבר לא מתביישים אולי לבקש אותה. והחברה למתנסים באמת היא בעניין לקחת חלק באיזשהו, אנחנו שוב בודקים יחד איך אפשר לשתף פעולה כדי לקדם את זה במסגרת הקהילה. אז יש גופים שהם גם לא עסקיים, אבל בהחלט התרומה שלהם תביא להתקדמות שתביא להתקדמות העסקית, ללא ספק. יפה מאוד, טוב לשמוע שגם גופים ציבוריים נרתמים ליזמות החברתיות האלה. טוב, אנחנו נצא להפסקה של שיר. אנחנו הולכים לשמוע את נוטי בוי ראנינג של ביונסה. רואי, בבקשה. Running, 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 running for myself no more. To
If I lose myself, I lose it all. If I lose myself, I lose it all. שוב תודה שחזרתם אלינו ליזמות עולמות עם יוסי דן ברדיו החיים הטובים. להזכיר לכם שנמצאות איתי עומרי בורל ומיקה זגורי. וככה לפני שאנחנו מסיימים אני רוצה לשאול אתכם, אתכן, שאלת סיכום, עומרי ומיקה. בתור נשים שפועלות בעולם הזה של יזמות טכנולוגית חברתית, איזה המלצות אתם יכולות לתת למישהו ש... יש לו איזה רעיון של יזמות חברתית טכנולוגית, איפה להתחיל, מה הוא צריך לעשות, מה הגישה שצריכה להיות לו כשהוא בא להרים את המיזם הזה? אז אני אגיד שני דברים מאוד פשוטים. זה לא יגלה לאף אחד את אמריקה, אבל אני חושבת שהרבה פעמים באמת יש כל כך הרבה דברים לעשות, כל כך הרבה המלצות ועצות מאנשים, שלפעמים ככה קשה מאוד להפריד בין עיקר לטפל, והעיקר בעיניי הוא באמת... לצאת לשטח, לוודא שמה שאתם רוצים לעשות, הפתרון, הרעיון שלכם, הוא רלוונטי, הוא מחובר לצורך אמיתי של אנשים בשטח. סוג כי בסופו של בדיקת התכנות בעצם. כן, בדיקת התכנות, אבל שהיא, הבעיה בבדיקות התכנות לפעמים, זה שאנחנו רק רוצים לוודא שאנחנו צודקים. אנחנו לא באמת בודקים, אנחנו ככה, רק לבדוק שאתה איתי. כן, אנחנו כבר ככה יודעים מה התשובה שאנחנו מצפים אליה, והרבה פעמים אומרים באמת ליזמים, אל תתאהבו ברעיון שלכם, תתאהבו בבעיה. כי סביר להניח שלמרות החוויה האישית וההיכרות שלכם והמקצועיות והכל, יש עוד תיקונים ודיוקים גדולים ומשמעותיים שצריך לעשות. תלכו לחפש אותם כמה שיותר מהר, לא לחפש את זה שאתם צודקים. זה אחד. ושתיים, החברתי הוא באמת הערך המוסף, למרות שהוא ליבת העניין והמטרה של לשמה בעצם יזמים ניגשים למשימה הזו. אתם חייבים לעמוד בסטנדרט, אתם חייבים בעצם שכשרואים אתכם בפעם הראשונה, ישבו אתכם ותצאו עם ידכם על העליונה לכל, אל מול כל סטארט-אפ טכנולוגי אחר, גם אם הוא רק עסקי. אוקיי. מיקה, מה הטוסנס שלך ליזמים? קודם כל, אני מצטרף למה שעומרי אמרה. דבר אחד זה תמיד לדבוק ברעיון. זאת אומרת, בדרך פוגשים הרבה מצבים של אולי נעשה ככה, אולי נעשה אחרת. זה התחיל ממשהו מאוד נכון. אז... ללכת עם הלב, זה באמת זה. כי כן. הפתרון הוא לא צץ סתם, הרעיון לסטארט-אפ לא צץ משום מקום. הוא צץ מצורך אמיתי, ובמקומות שקצת מתבלבלים וקצת יש ככה יציאות, לחזור לליבה. זה הדבר הראשון. והדבר השני זה להעז. פשוט להעז, לראות ההזדמנות ולעות עליה. לעות עליה גם אם השעה היא... אחת בלילה, והדבר היחיד שרוצים לעשות זה ללכת לישון? לא. טוב, זה תלוי גם באנשים. את מדברת להם, מכוונת זה... לאנשים עם תשוקה, שיש להם איזו תשוקה בעשייה. זה מתחיל מהמקום הראשון שהתחלתי כן. בו. כשזה באמת נוגע לך במקום שאתה מאמין ששם יושב פתרון שהוא נכון להרבה אנשים ועושה טוב, אז התשוקה תבוא. אבל תעז גם לראות ההזדמנויות. אוקיי. המלצות חכמות, אני התחברתי גם למשפט הזה שאמרת, להתאייב לא ברעיון אלא בבעיה, וגם לעניין שאת אמרת מיקה, העניין הזה של לעשות באמת ככה, לאזור אומץ ולעשות באמת באמת מה שאתם רוצים ומה שטוב לכם. וזהו, אני רוצה להודות לשניכם, עומרי ומיקה, שהתארחתם אצלנו כאן. תודה. מקווה שהמאזינים שלנו הפיקו את המירב מהשיחה היחסית קצרה שהייתה לנו כאן. וזהו, שוב, תודה רבה, תודה רבה לכם שהגעתם. ועכשיו אנחנו נעבור לפינת האירועים, אירועי היזמות של השבוע. היום ומחר יערך ב-Yes Planet ראשון לציון אירוע Code Motion השנתי. באירוע יציגו דוברים מהעולם ומומחים מארץ טכנולוגיות חדשניות מעולם המובייל והאנדרואיד.
מחר יום חמישי תארך באימפקט האב תל אביב הרצאה בנושא כישלון, המסלול הבטוח להצלחה, זה בשבילך, עומרי, לקחים ותובנות שכל יזם צריך לשמוע. המפגש התחיל בשעה 7 בערב ועלות ההשתתפות היא 30 שקלים. ביום שני 21 לדצמבר בשעה 6 בערב יתקיים במתחם של המכללה האקדמית תל אביב יפו מפגש שיעסוק בתמונת המצב של שימוש במדפסות תלת מימד בעולם החינוך. במפגש תינתן הזדמנות למשתתפים לחשוף את העשייה שלהם בתחום בנאום קצר של 5 דקות. הכניסה הינה ללא תשלום אך מצריכה רישום מראש. ביום שלישי הקרוב, ה-22 לדצמבר, בשעה 6 בערב, תארך בסיטי אקסלרטור שבקריית עתידים תל אביב, הרצאה בנושא איך לבנות את האב טיפוס של המוצר שלך. קישור לכל האירועים שהזכרנו כאן בתוכנית, תוכלו למצוא בדף הפייסבוק שלנו, יזמות עולמות. זה הכל חברים, תודה רבה לאורחים שלנו, עמרי בורל, מיקה אזגורי, לאורך שלנו רואים שוחט ולכם שהזנתם לנו, שיהיה לכם המשך שבוע נפלא ולהשתמע ברביעי הבא באותה שעה.